חכם בשמש, כתבה ריקי זקן. קיץ והים שמח, ואני חכם בשמש, קרם הגנה מורח. השמש חמה, נעימה. והים קורא, בוא להתרענן, עם דגים להתתנן. ואני חכם בשמש, כובע מצחייה חובש, וקופץ למים כמו גולש. גל בגל מתנגש, גל בגל נשבר, ואני חכם בשמש, אני נזהר. לא נסחף לגלים רחוקים, למרות שהייתי רוצה להיסחף עד הקצה. אני חכם, נשאר קרוב, נותן לגלים לסחוף אותי לחוף. קיץ והים שמח, אני חכם בשמש, שוב מתמרח. השמש חזקה והחום עולה. שום קרן שמש לגופי לא תתפתל, אני חכם, יושב בצל, שותה מים ופרי אוכל. וחוזר אל הגלים, אני חכם בשמש, שומר על הכללים.